שלום לכם. לאחר תקופה ארוכה מאז השיעור האחרון ולאור הבקשות הרבות לשיעורי לימוד נוספים, היום אני אעביר את השיעור התשיעי, בו נלמד את שמות ימי השבוע ביוונית. ימרס תיזה דמדס. יזומדה איך יפתה ימרס, כקאטה מרה, איקוסי תסר איסורס. בשבוע יש 7 ימים, כשבכל יום יש 24 שעות. עכשיו אנחנו נלמד את שמות ימי השבוע. יום ראשון, קרייקי. יום שני, דפטרה. יום שלישי, טריטי. יום רביעי, תטרטי. יום חמישי, פמפטי. יום שישי, פרסקבי. יום שבת, סבתו. אלו הם שמות ימי השבוע ביוונית. להזכירכם, למי שעדיין לא עשה זאת, תרשמו לערוץ היוטיוב שלי, תעשו לנו לייק בפייסבוק, תפיצו לחברים, ואנחנו נתראה בשיעורים הבאים. להתראות.